שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן עד השעה 7 עם כל עדכוני היום. אנחנו נעסוק בהתפתחויות הפוליטיות ומחאת ההורים לאור החזרה החלקית לגנים, וגם נהיה עם בעל מסעדה כשרה באמסטרדם שחווה מתקפה אנטישמית בפעם השנייה. אבל אנחנו כאמור פותחים עם עדכוני הקורונה של משרד הבריאות. נכון לעכשיו מספר הנפטרים עלה ל-248, ובמהלך סוף השבוע נוספו 11 חולים מאומתים חדשים. אנחנו פותחים איתך, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, העדכון שלך נכון לעכשיו. כן, שלום איטל, ערב טוב. אנחנו כאמור יממה לפני אירועי לג בעומר, אותם אירועים שבשנים עברו היו קרוב לחצי מיליון בני אדם עלו למירון. המשטרה נמצאת בצפון בהיערכות מקסימלית למנוע מההמונים להגיע למתחם ההר, כאשר למעשה אירועי לג בעומר אלו האירועים הקרובים, האירוע הגדול שממנו המשרד הבריאות והממשלה מפחדת וחוששת שהציבור יצא והתאסף בהמוניו. אנחנו נכנסנו למעשה בתחילת שבוע מהיום כבר לשגרת קורונה יותר ויותר מלאה, כאשר הגנים התחילו היום את בתי הספר שלהם. מספר חולים ממשיך לעמוד על מספרים מאוד מאוד נמוכים, עלייה מאוד נמוכה. יכול להיות שזה גם קשור למזג האוויר, עדיין עוד לא ברור תמונת המצב מדוע אנחנו עדיין נהנים מתמונת המצב הזאת. אבל אם כן, אנחנו נמצאים היום יממה לפני לג בעומר, העוצר באזור מירון נמצא, ומספר החולים ממשיך להיות נמוך בישראל. יותר ויותר חולים יוצאים מהמשחק, כמו שאומרים, ופחות ופחות חולים נכנסים אל המשחק הזה. כן, כשבמקביל, יאיר, דיברנו על אותה חזרה מדודה על השגרה, אבל כנראה שבתל אביב החליטו לצפצף על ההנחיות. כלומר, חופי הרחצה היו מלאים בסוף השבוע, גם חלק מהברים פתחו עם סוג של הגשה בחוץ. איך מסבירים את זה במשרד הבריאות וברשויות האכיפה? כן, לא רק בתל אביב, גם בחופי הצפון אני ראיתי בעצמי לא מעט אנשים יוצאים לחופי הים לבלות, יוצאים גם לגני השעשועים. כמובן שבמשרד הבריאות לא רואים זאת בשמחה, ודווקא גם חוששים. זאת אומרת, בסופו של דבר כולנו, כל מדינת ישראל נמצאת בתוך ניסוי, אם תרצי, בתוך איזושהי בדיקה, לבדוק האם השחרור המשמעותי שנעשה בצורה כל כך מהירה, ואולי אפילו קצת מהירה מדי, האם הוא לא מביא לעלייה בתחלואה. יש צפי שהתחלואה תעלה, אבל המשחק הוא לבדוק האם המספר החולים החדשים עולה על 100 ביום חולים חדשים, ואז אנחנו ככל הנראה נחזור לימי הסגר. כן, בוודאי, זאת אומרת, הציבור מרגיש שהקורונה מאחוריו, נהיה חם יותר, נעים יותר, כבר מותר לבקר את סבא וסבתא, ויש תחושה של הקלה מאוד מאוד משמעותית בציבור, גם לנוכח המספרים הנמוכים. אנשים בסופו של דבר צריך לזכור שהקורונה כמעט ולא נמצאת בישראל, בצורה מאוד מאוד נמוכה. השאלה האם יש אותם חולים, אנחנו מכירים את המושג הזה, חולים אסימפטומטיים, שהם נושאים את הקורונה כבר כמה שבועות, יוצאים החוצה, נפגשים אחד עם השני, ולכן גם כל הרעיון של משרד הבריאות והממשלה זה עבודה בקפסולות. זאת אומרת, שאם יש בן אדם באיקאה או בחנות כלשהי שנכנס לחנות והוא חולה קורונה, מספר אנשים שהוא מדביק הוא לא המוני, אלא מדוד. אם בכיתה יש קורונה, אותו ילד מדביק 15 ילדים ולא מדביק כיתה שלמה וכן הלאה. זאת אומרת, ההבנה היא שצריך להתמודד עם אפשרות שיש תחלואה של קורונה בתוך ישראל, אבל הדבקה תהיה במקדם הרבה יותר נמוך, בגלל שאנשים ישמרו על הריחוק בתקווה של המסכות והמרחק כאמור אחד מהשני. כן, אנחנו בזמנים קריטיים וחשובים מאוד. יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. כאמור, מאות אלפי תלמידי הגנים חזרו הבוקר לגננות ולסייעות תחת הגבלות הקורונה בקפסולות של עד 18 ילדים ולשלושה ימים בשבוע בלבד. במעונות היום שחזרו גם הם לפעילות אחרי חודשיים, הפעילות תתקיים בכל ימות השבוע בשעות הפעילות הרגילות וללא רוטציה, אבל מדובר בחזרה חלקית בלבד. מאות אלפי ילדים יישארו בבית. שלום לאיציק בוגנה, ממובילי התאחדות ההורים של ישראל. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. בדיוק כמו שציינת את זה בצורה הכי נכונה, אלפי ילדים נשארו היום בבית. אלפי הורים היו צריכים להמשיך ולמצוא פתרונות יצירתיים, מה הם עושים עם הילדים. כשבעצם ערכו איזושהי הגרלה, אם השם שלך עלה בה, אתה בר מזל, אתה חוזר לגן, ואם לא, אז לא.
זה עוד החלק הפחות טוב, זה רק הגרלה לגבי אותם ילדים של מעונות היום. מה קורה עם השאר שלא זכו בהגרלה הזו? הם נשארים בבית, אין להם מסגרת. מה קורה עם אותו הורה שלפני שבוע או שבוע וחצי הוא חזר אחרי חופשה ארוכה מהחלט, שהמעסיק שלו מצפה שהוא לא ייתן את המאה, שהוא ייתן את ה-120 ו-150 אחוז שלו, והוא צריך להיות יצירתי. אני אגיד לך מה, אני היום בא לייצג את ההורים, ובמקביל לייצג גם את המורים מבחינתי. אנחנו לא נגד המורים, אנחנו בעד המורים, מגיע למורים בהחלט הרבה יותר, הם עושים עבודה מצוינת. גם אותם מורה היום, שיש מורה שיש לו ילד בגן, אוקיי, והוא נמצא ברוטציה, והיא צריכה להגיע לעבודה, אין לה פתרון לילד. אבל אולי לפני שנדבר על המורים, קח אותי לסיפור האישי שלך, איך נראים היום חיי היום-יום שלך עם, עם הילדים בבית? אז ככה, אני מה שנקרא, זכיתי מכל העולמות, אוקיי? אשתי היא גם אחות במערכת הבריאות, בבית חולים ברזילי. זה אחד. שתיים, יש לי ילד בכיתה ד' שהוא יושב בחודש בבית ועדיין לא יודעים מה קורה איתו, כמו עוד אלפי ילדים בישראל. יש לי ילדה שהיא בכיתה ב' שהיא חזרה למסגרת שאלת שעה אחד, בשעה אחד היא מסיימת, אין עדיין צהרונים בבית ספר, שעה אחד צריך למצוא את הפתרונות להוציא אותה. כן. יש לי ילדה שהיום חזרה לגן עירייה, וזה בעצם כיתו, א' ב', אוקיי? יום א', יום ב', יום ג', ואז היא שוב פעם יוצאת לחופש, כי היא ברוטציה עד יום רביעי הבא. ובעצם אנחנו צריכים לתת פה את הפתרון ששבוע ימים, לך תסבירי לילדה, אחרי שהיא רק חזרה, למה היא שוב פעם צריכה לשבת בבית שבוע. כן. ויש לי עוד ילד קטן, שהוא בגן הפרטי. ש... ומה קורה שם? שמה כרגע זה ימי הסתגלות, זה עד שעה 11. אז גם כן זה לא מי יודע מה פתרון. היום עד שעה 11, מחר עד שעה 1. בוא לא נשכח את לג בעומר, ששמענו היום את, את יפה בן דוד, אומרת, מזכ"לית הסתדרות המורים, אומרת, המורים לא התנדבו לתת ימים, ימי לימודים משל עצמם, וגם לא הגננות. כלומר, היום היא הדגישה שגם לא התקיימו לימודים בגן בימים של לג אנחנו בעומר. אנחנו לא חושבים שהמורים או הגננות צריכות להתנדב. אף אחד לא מבקש מהם להתנדב. כאן אנחנו פונים באמת ללב של יפה בן דוד. תפתחי את כל מוסדות החינוך. את מחליטה. אם את תגידי למורים להגיע, הם יגיעו. תגידי להם לא להגיע, הם לא יגיעו. תגידי להם לחזור. קודם כל בואו נחזיר שנייה את המשק. בואו רגע נתאושש. מה שקורה במשבר הקורונה, שפחדו שמערכת הבריאות תקרוס, מה שקרה ומה שיזכר ממשבר הקורונה הזה, זה שמערכת החינוך קרסה, מערכת החינוך לא עמדה בזה. הלמידה מרחוק, המורים באמת נתנו את נשמתם, ניסו לעשות את הכי טוב שהם יכולים, אבל מה לעשות שזה לא עבד עבור הכיתות הנמוכות. אז מה באמת אתם אומרים לאותה טענה של הגננות שאומרות שאין להם כל כך מה לעשות עם הנחיות משרד הבריאות? כלומר, מאוד קשה לשמור על, על ההנחיות האלו בגנים. הכל קשה, אנחנו מבינים אותם, והם עושים עבודה מצוינת. היום אני לקחתי את הילדה שלי לגן, וראיתי איך היא באה לשער, מכניסה ילד, נועלת את השער, אומרת לו שלום, עם המרפק, מכניסה אותו עד הגן, אחרי חצי דקה יוצאת ומכניסה ילד שני. המצב, נכון, הוא לא הכי טוב שיכול להיות. הוא רחוק מזה. אבל בין זה לבין זה שמצפים מההורים להיות יצירתיים כל יום, אז אני יכול להיות יצירתי יום אחד, יומיים, שלוש, כמה זמן יצירתי? אני כבר שבוע וחצי בעבודה, אני ועוד אלפי הורים, אנחנו צריכים למצוא לזה את הפתרונות. אין לנו, מחסן היצירתיות שלנו נגמר. אם יחזירו קניונים, אם המשק חוזר לעבודה, מערכת החינוך היא הראשונה שצריכה לחזור, בהתאם להנחיות כמובן, כן. בהתאם לשמירה של הילדים שלנו ובריאות הילדים שלנו. ושוב, אין לנו שום טענה כלפי המורים, להפך, יש לנו קבוצת פייסבוק שמונה היום מעל 18,000 הורים ומורים שנמצאים אצלנו בקבוצה. ואנחנו באים ומבקשים מכל המורים, תצטרפו אלינו. אנחנו בעד לבוא ולשנות את השיטה במדינת ישראל. אז איפה באמת עומד כרגע המאבק שלכם? האם אתם באיזשהו דין ודברים עם נציגי משרד החינוך, הסתדרות המורים? איפה הדברים עומדים כרגע? אנחנו במגעים עם כמה חברי כנסת, אנחנו במגעים עם התקשורת, קודם כל להשמיע את הקול שלנו. לא ייתכן שבפאנלים שהיו עד לא מזמן, הגיע מהסתדרות המורים, הגיעו ממשרד האוצר, הגיעו ממשרד החינוך. מי לא היה בפאנל? לא היה נציג של ההורים. אנחנו הלקוחות של מערכת החינוך, אנחנו הלקוחות של הממשלה, ואנחנו צריכים להיות בפאנל הזה. וכאן באמת אני קורא להסתדרות המורים, למשרד האוצר, למשרד החינוך ולכל שאר מקבלי ההחלטות, מיד בתום השבעת הממשלה, לקיים ועדת חינוך מיוחדת, שבה יקרו גם לנו להיות חברים מן המניין.
יש לנו בנק של פתרונות, בנק של אפשרויות, ששוב פעם, לא יפגעו במורים, להפך, יבואו לשפר מעמד המורים. אז כשאתה אומר בנק של אפשרויות ופתרונות, מה באמת הפתרון האידיאלי מבחינתכם? פשוט להחזיר את כולם? קודם כל, בוודאי להחזיר את כולם. אם הוחלט שהמשק נפתח, אם הוחלט שהקניונים נפתחו, אין שום סיבה שמוסדות החינוך לא ייפתחו. הטענה של משרד החינוך היא שאין מספיק כוח אדם כדי לחלק לכיתות מצומצמות, להשתמש במה שנמצא בבית הספר כדי לשמור על אותם חוקים למעשה. לבוא ולראות את הכיתה ב-15 ילדים זה חלום שחלמנו שיהיו כיתות קטנות, והנה היינו צריכים את משבר הקורונה בשביל שזה בערך יקרה, אז אפשר כן להחזיר את הילדים. כי באותה מידה מצד אחד אומרים לא, עד 15 או עד 17 ילדים, אבל לכו לקניונים, תראו מה הולך, לכו לחופי הים, תראו מה הולך, לגן השעשועים בשבת בשכונות, תראו מה הולך, אין שם 15 ילדים. להפך, אני סומך על הצוות החינוכי שידע לשמור וללמד את הילדים עוד היגיינה ואלכוג'ל וכמובן מסיכות מתי שצריך וכל מה שצריך על מנת שיהיה יותר טוב. אנחנו פועלים בקבוצה למען הילדים שלנו, למען המורים, למען ההורים, למען שינוי השיטה. למורים מגיע יותר, וגם לנו ההורים. כן, הזעקה שלכם נשמעת היטב. איציק בוגנה, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד חוזרים. חזרנו עכשיו, אנחנו עם עניינים פוליטיים. מפלגת ימינה הודיעה כי החליטה שלא להיכנס לממשלת האחדות, אותה כינתה ממשלת שמאל בראשות נתניהו, ברשימתו של בנט. מסרו כי המפלגה תתכונן ליום שאחרי נתניהו כלשונם. בליכוד תקפו את ימינה ואמרו לקבל עוד תיק, זה ממשלת שמאל. איילת כהנה, כתבת משפט, מקור ראשון, שלום, ערב טוב. שלום, ניטל, ערב טוב. אז בואי תנסי לעשות לנו סדר, מדובר פה באיום או מדובר בנטישה של ממש? אז כפי שאנחנו מכירים את ימינה ואת, יודעת, את ה-DNA של הבית היהודי בשנים האחרונות, בייחוד מול נתניהו, כולנו ראינו בזה בתחילת היום כאיום, כלומר שהמסע ומתן עדיין מתקדם ושהדלת עדיין לא סגורה. אבל קולות שעולים בישיבת הסיעה ממש בשעה האחרונה, ישיבת סיעה שעדיין נמשכת, נראה שיש תמימות דעים בקרב המפלגה כולה, שהרעיון של אופוזיציה הוא בכלל לא רע. יש תמימות דעים, כי נשמעו כל מיני קולות שאומרים שיש חילוקי דעות שם בתוך ימינה. נכון, אבל כרגע יש איזושהי תמימות דעים בין כל ראשי ימינה שחושבים כן ללכת לאופוזיציה, כלומר שזה לא רק בגדר איום. אחרי, את יודעת, 12 שנים שבהם בנט ושקד הולכים עם נתניהו, אם בלשכה שלו בתור יושב ראש אופוזיציה, ואם הלאה בכנסות האחרונות, ובייחוד, את יודעת, אחרי כל מסמכי הנאמנות בשנה האחרונה, הם רואים בעובדה שמציעים להם את אותה הצעה בחודש האחרון, וכמעט ולא מנהלים את המסע ומתן, הם רואים בזה כאיזשהו ניסיון לפרק את בלוק הימין. אז יכול להיות שבאמת מבחינתם, זה סוג של אנחנו יורים זיקוק אזהרה לאוויר, וישמרו, אנחנו נמצא את עצמנו באופוזיציה, אם לא נקבל את מה שנרצה. כלומר, יכול להיות שאם נתניהו יציע לסמוטריץ' ובנט את תיק התחבורה ותיק הבריאות, הם יתרצו ויקצו לממשלה. כן, אבל אני מזכיר לך שיש שם גם עוד מישהי שאמורה לקבל תפקיד שרות, על פי גם כל ההסכמים הפנימיים, הילד שקד, הרב רפי פרץ, יש לו את ההבטחה שנתניהו נתן לו תמורת הבגידה באיתמר בן גביר, את תיק החינוך. אגב, תיק שאנחנו רואים שהם לא כל כך מתעקשים עליו, כלומר, הם גם די לא מוכנים לקבל את ההצעה של תיק החינוך. קצת מפתיע, ככל שזה מדובר בציונות הדתית. אבל שוב, ליטל, אני חושבת שיש כאן איזושהי, את יודעת, הגיעו מים עד נפש מבחינת ימינה, מבחינת היחסים שלהם עם בנט. ויחד עם זאת, אני אסייג ואומר, בכל מה שנוגע ליחסי בנט ונתניהו, זה לא נגמר. עד שזה לא נגמר, הרבה מים עוד יעברו בנהר עד יום רביעי השבעת הממשלה. שאלה גם איפה הם ייפגשו באמצע עם הליכוד, הם הרי לא יקבלו את כל מה שהם רוצים, השאלה היא מה הוא קו פרשת המים. אז באמת הבעיה של נתניהו היא קשה, כי מצד אחד יש לו את חברי הליכוד, חברי הסיעה שלו שהוא צריך לרצות, הוא גם לא רוצה לפתח איזושהי אופוזיציה בתוך הליכוד, עם חברי כנסת שיהיה להם, איך אומרים, קצת יותר מדי זמן.
לכהן ברגע שמכנים רק כחברי כנסת. ומצד שני, יש לו באמת את, את ימינה, שהוא גם אותם לא רוצה לראות באופוזיציה. הם יעשו, את יודעת, יגישו, יש הרבה מאוד דרכים לשמש כאופוזיציה לוחמנית, וברגע שאת יודעת, הם מסתכלים על זה כאיזשהו פירוק של גוש הימין, אני בטוחה שהם לא יעססו להגשים את הלוחמנות הזאת באופוזיציה, המאוד מאוד קשה אגב, שהם ישבו בה אם הם ישבו בה. מצד שני, נתניהו, את יודעת, גם מסתכל רחוק, הלאה, לכיוון המשפט שגם אמור להיפתח בעוד שבועיים, הוא בהחלט צריך את כל בלוק הימין הזה מאוחד מאחוריו, לכל סיטואציה פוליטית שהמשפט הזה לא יפיל על מדינת ישראל ועליו כראש ממשלה. כן. ולכן ההתלבטות פה של נתניהו היא מאוד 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 קשה. כן, אפשר להבין. עניין נוסף איתך, איילת, איילה חסון מחדשות 13, חושפת ביום שישי את אותה פרטים, מאותה ראיית זהב, מאותה הקלטה מהשיחה המדוברת בין מנדלבליט לאשכנזי, ואפשר לומר, הקטה גלים בתקשורת. ממש, אני שמעתי אותה גם הבוקר. קודם כל חשוב לי להגיד, איילה חסון היא בעיניי עיתונאית אמיצה, אין ספק. ועיתונאית מהמדרגה הראשונה, גם יש לה רקורד מאוד מרשים, גם של פרסי עיתונות לרוב. והיא גם טענה הבוקר בריאיון בגלי ישראל, שעשר שנים הפרשה הזו רודפת אותה, אחרי שהיא התעמקה בפרשה הזאת וכולי. אתמול באמת, את יודעת, באיזושהי סיטואציה שהיא לא כיוונה אליה, היא באמת חשפה איזושהי פרפרזה לאותה ראיית זהב שמדברים עליה. והסיפור הזה הולך ובאמת תופס תאוצה, אנחנו רואים בחודשים האחרונים, יותר בשבועות האחרונים, יש מי שאומר שאת יודעת, כותרות שהיו הבוקר גם לקראת פתיחת משפטו של נתניהו, כן. היועמ"ש של הכוונת, מצד שני באים ואומרים הרבה מאוד פרשנים ואישי ציבור למנדלבליט ולאשכנזי, בואו פעם אחת תפרסמו את הקלטות האלה ותתמודדו איתם כמו שצריך. כן. מכיוון שכל ה... שצריך לומר, גם התגובה של הפרקליטות על החשיפה הזו הייתה תמוהה. מאוד מאוד תמוהה. את יודעת, מה הייתה התגובה של הפרקליטות? היא אמרה, מתוך כל ההזנות, מכל תוך השיחות שהשתמשו בהם לצורך חקירה, היה ברור שהשיחה הזאת הייתה בגדר של האזנת סתר. ועל פי החוק, אנחנו לא יכולים להשתמש, לא משתמשים בראייה הזאת של האזנת סתר. יש כמה סעיפים בחוק שלא מאפשרים זאת, אבל יש כן אפשרות להכשיר את אותה האזנת סתר, כפי שהיה למשל בדוגמה בסיפור של אפי נווה, כשהכשירו את אותה האזנת סתר. שזה באמת מה שצריך לשאול, האם לסחוט עד מדינה באמצעים אינטימיים זה בסדר? האם לפרוץ לטלפון של יושב ראש לשכת עורכי הדין כדי להוציא משם מידע זה בסדר? להקליט עד מדינה בחקירה זה גם בסדר, אבל איכשהו כשזה מגיע מאיילה חסון, אז התגובה של הפרקליטות מאוד מאוד תמוהה. כן, אבל את יודעת, דבר אחד, התגובה של הפרקליטות הזאת חשפה, השיחה הזו קיימת, היא מאוד, את יודעת, לא התנגדו לדברים שאמרה איילה חסון. זאת אומרת, יש פה איזושהי הודעה מאוד מאוד ברורה בדבר קיומה של השיחה הזאת, ובדבר הדברים, התוכן של השיחה, של הדברים שנאמרו בה. אנחנו נראה מה יהיה בכיוון הזה, מכיוון שאת יודעת, ככל שאנחנו מבינים, מבקר המדינה לא מתכוון לפתוח את כל התיק הזה בחדש. מבחינתה מדובר בחקירה שהתקיימה, נסגרה, למרות שכן צורך, כן נשמעים קולות במערכת הפוליטית שקוראים לפתוח איזושהי ועדת חקירה. ראינו גם את הפוסט את של השר אוחנה, נכון, כן. שממש עומד לפרוש, ממש בימים הקרובים, עומד להיפרד מהמשרד, אבל שוב, ציינת נכון, זה במערכת הפוליטית, במערכת המשפטית, במשרד מבקר המדינה, לא מתכוונים ככל הנראה לעת הזו, את יודעת, איזשהו מונח שלמדנו להשתמש בו בעקבות הדיונים האחרונים בבג"ץ, אבל כן, לעת הזאת, לא נראה שהסיפור הזה הולך להיפתח מחדש. שאלה גדולה, מה יהיה עם הקלטות מנדלבליט אשכנזי? כן, אולי כן צריך להגיש איזושהי עתירה בעניין הזה, ולבקש לפרסם את אותם, את אותן הקלטות. איילת כהנא, המקור ראשון, תודה רבה לך. תודה רבה, ליטל. עכשיו אנחנו איתך, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, בעקבות מחאת החיילים הבודדים המשוחררים. ראש הממשלה ושר הביטחון מקיימים היום פגישה בנושא. קובי. כן, אכן מחאה מאוד נשמעת, מאוד תקשורתית, למרות שכמעט ולא כיסו אותה בכל כלי התקשורת. החיילים הבודדים אומרים שכחו אותנו. איפה אנחנו בכל הסיפור הגדול הזה? כל הארגונים העצמאיים וכל הארגונים הנוספים, כל מי שלמעשה הוצא גם לחל"ת, קיבל איזשהו סכום, קיבל איזשהו פיצוי.
אנחנו אומרים החיילים הבודדים, מישהו שכח אותנו, אנחנו לא נמצאים בשום מסגרת. מצד אחד, הצבא מטפל בנו כמו שהוא צריך לטפל בנו, אבל מצד שני, אנחנו צריכים הרבה יותר מאשר ביכולת הרגילה שלנו. אף אחד לא עומד מאחורינו. אין לנו משפחה שהיום תומכת בנו, שהיום מביאה לנו את כל המשאבים, שהיום מביאה לנו את כל היכולת כדי להמשיך ולעשות את כל הפעולות. אנחנו עלינו ארצה, אנחנו באנו מרחוק כדי לשרת במדינת ישראל. כן. מצאנו את עצמנו ללא שום מסגרת. מחאה אגב כואבת ומוצדקת, יש לומר. כן. עניין נוסף איתך, קובי, משרד הביטחון נערך לגל נוסף של התפשטות הקורונה. כן, אז קודם כל צריך להרגיע את הצופים שלנו הערב הזה. זה לא שזה קורה הערב הזה ולא מחר בבוקר, כן, ולא גם של לפי הערכות. כל הגרפים. נכון, אז תשמעי, אז כל אחד ואחד גם מכניס פה את השיקול הכלכלי שלו, וטוב להיות מוכנים, אבל הכותרת הזאת היא דומני שהקטה גלים היום בכמה וכמה משרדים, שהרימו גבה, מה זה נערכים לגל שני. אם הייתם כותבים שאנחנו רוצים להיות מוכנים, במידה ויהיה גל שני, או במידה ותהיה התפרצות נוספת בחורף הבא, או בעוד זמן, אזי כדאי שנהיה מוכנים. אבל בעוד שמצד אחד אתה שומע את המספרים ההולכים ויורדים, מצד שני אתה רואה את השחרור של המשק, לצאת בהודעה כל כך דרמטית, דומני שזה היה קצת מוגזם, אבל לעצם העניין, לעצם העובדה שמשרד הביטחון, ביחד עם בית החולים בליסון, מקימים מחלקה יהודית לטובת חולי הקורונה, זה בהחלט דבר מבורך. לחשוב קדימה זה דבר מבורך, אבל צריך תמיד לעשות זה בצורה נכונה, חכמה וזהירה. עצם העובדה שבחרו גם בבית חולים מסוים, גם היא הרימה לא מעט גבות בקרב מנהלי בתי חולים אחרים. קחי לדוגמה את בית החולים שיבה, שאחד האנשים שמועמדים להיות למשל שר הבריאות עומד בראשו, פרופסור קרייס, או מנהל בית החולים הדסה בירושלים, פרופסור רוטשטיין, גם הוא לא מרוצה מכל הסיפור הזה, ואחרי כל הוויכוח המר שהיה לו עם משרד הבריאות, בהחלט לא רואים את זה בעין יפה. בכלל הסיפור שבין משרד הביטחון לבין משרד הבריאות, מי שהיה צריך לחתום על כל העסקה הזאת, הייתה למעשה מציאות שבין משרד הבריאות מצד אחד, כמישהו מוסמך על כל המערכת, מישהו שרואה את כל המערכת, לבין משרד הביטחון. כן. אבל בין משרד הביטחון לבין משרד הבריאות לא בדיוק שוררים בימים אלו יחסי אהבה, ושר הביטחון בנט ומלכן משרד הבריאות לא בדיוק רואים האחד עם השני את הדברים עין בעין. וכאשר אתה מסתכל על כל התמונה כולה, אתה מבין עד כמה פעילותו של בנט הייתה נכונה עם הנושא הזה, כדוגמה רק של המלוניות, ומשרד הבריאות התנגד לתחילה, מלכתחילה. אילו היו מסתכלים על זה במשרד הבריאות בצורה רצינית מהרגע הראשון, היינו מוצאים את עצמנו עוד יותר טוב במצב היום. כן, ובכל זאת צריך לומר, לתת איזשהו ציון לשבח על שיתוף הפעולה המוצלח הזה בין כל הגורמים בסופו של דבר. אני רוצה להספיק עוד עניין אחד איתך, קובי. בשבוע שעבר התארח בערוץ 20 רפי לבנגרוד, אביה של קים לבנגרוד יחזקאל, זיכרונה לברכה, שנרצחה בפיגוע בברקן. באותו יום שוחרר אביו של המחבל שריצה את עונשו על שיתוף פעולה, ואומר כאן רפי כמה הוא כועס בעצם על אותו השחרור, וגם על העסקה שככל הנראה נרקמת, עסקת המחבלים שנרקמת בין ישראל לחמאס. מה אנחנו יכולים עוד להוסיף בעניין הזה, קובי? קודם כל, הבטחנו וקיימנו. הנה אנחנו קיימים עכשיו. הבטחתי כאן כאשר ישבתי ביום רביעי בערב באולפן, למול פניו של רפי, שאני אבדוק את הדברים האלה לו עד תום, כי הטענה המרכזית שלו הייתה, או אחת משתי הטענות המרכזיות שלו הייתה, האמא והמשפחה הבטיחו להעביר לנו, לחשבון שלנו, 40,000 שקלים כהוצאות. 20,000 שקל למשפחת לבנגרוד, 20,000 שקלים נוספים למשפחת חג'בי, והכסף הזה הובטח על פי תקנת בית המשפט להיות מופקד בחשבונות עוד בטרם המשפחה של של אביהם של הרוצחים ואימם של הרוצחים תצא לחופשי. והנה ביום רביעי שבוע שעבר, בכל תרועה, יוצא האבא מבית הכלא והולך הביתה, והכסף לא הגיע. ואז ניסיתי לברר אחרי צד, הרי הייתה החלטה של בית המשפט. אז מסתבר שהאימא כבר בעשרה באפריל הפקידה את הכסף הזה בחשבון של המינהל האזרחי, אבל כאן יוצא מצב אגום ביותר, שהמינהל האזרחי מחזיק בידו את הכסף, הוא לא טרח להודיע לאבא ולאימא שהכסף הזה הופקד בחשבון המינהל האזרחי, עד אשר הוא יגיע אליהם, לוקח פרק זמן של שלושה שבועות. שאלתי היום גורמים משפטיים ואנשים בצבא, האם הגיוני הדבר בעיניכם? איך עומדת היום הפרקליטות
לנגד עיניהם של ההורים הללו, שמשפחת לוינגרוד וחג'בי, ילדיהם נרצחו, וסיפור של שלושה שבועות שוכב כסף בחשבון של המינהל אזרחי, ואף אחד לא עשה איתו שום דבר. לגבי ה-18 חודשים, הם אומרים לנו שזו החלטת בית המשפט, הפרקליטות דרשה יותר, אבל בית המשפט קבע 18 חודשים, כיוון שהם ידעו רק שיש בכוונתו של הבן להשתמש בנשק. הם לא ידעו שבכוונתו של הבן שלהם להיות רוצח. האח לעומת זאת נעצר לפרק זמן של 24 חודשים, אבל כאמור הסיפור הכואב פה, כיצד מתנהלת מדינה עם מערך כל כך לא רגיש כלפי הורים שכולים. כל כך מכעיס, וגם העובדה שאתה יודע שאתה צריך ללכת ולבדוק את זה כדי לזרז עניינים ולהעביר שם כספים, כל כך מכעיס. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. תודה, ויטל. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, תחקירן של ארגון עד כאן הסתנן לקבוצה של פעילים שנקראת לוחמים לשלום, וגילה שם מסרים מטרידים של מנהלי הקבוצה, בין השאר אמורות כמו חרם כנגד ממשלה ומשטר אכזרי, היא פעולה לגיטימית ויעילה. שלום לגלעד אך, מנכ"ל ומייסד עד כאן, שלום. מה גיליתם בעצם? אז באמת בחודשים האחרונים אנחנו עורכים מחקר עומק בארגון לוחמים לשלום. ואת יודעת, אנחנו בשנים האחרונות נחשפנו להרבה ארגונים שפועלים מטעם האיחוד האירופי פה בישראל, כל מיני מדינות אימפריאליסטיות שבטוחים שהם יכולים להגיד למדינת ישראל איך הם צריכים לפעול, אבל פעם ראשונה שאנחנו רואים ארגון שהוא בעצם זרוע של הרשות הפלסטינית, לכל דבר ועניין. פועלים בתיאום מלא עם מנגנוני הביטחון הפלסטיני, למען האמת, אחד מהמייסדים, מסתבר לנו שאחד מהמייסדים, ראאד אל-אדר, הוא בעצם במקביל לפעילות שלו בארגון לוחמים לשלום, הוא משמש כסגן אלוף בביטחון המסכל הפלסטיני, הוא נוסע מצד אחד, הוא נוסע מטעם הארגון לניו יורק, לאום, מסביר על פעולות הכיבוש של ישראל, קורא כביכול לשלום, מצד שני, הוא עובר קורסים בביטחון המסכל, שכל תכליתם היא להפעיל סוכנים, והתפקיד המוגדר שלו זה פגישה עם פעילי שלום ישראלים והפעלתם. ככה בהגדרה של הרשות הפלסטינית. שאיכשהו תמיד לכל הארגונים האלה יש שמות נורא יפים, שנראים יפה כלפי חוץ, לוחמים לשלום, ובעצם נעשות פעולות, כמו שאמרת, מתחת לפני השטח, להילחם במדינת ישראל, פשוט ככה. נכון. ומה הדברים שאתם מגלים, או שהתחקירן שלכם מגלה מאותו... קודם כל, עצם האירוע הזה של ההקמה של הארגון, היא באה כנראה ביוזמה של מנגנוני הביטחון הפלסטיני. יש פגישות, אנחנו מקבלים את סיכומי הפגישות עם הביטחון המסכל, יש פגישות עם המודיעין המסכל הפלסטיני, פגישה שהם מגדירים אותה, פגישה מאוד חשובה עם זיאד אבו אל-ריח, ראש המודיעין המסכל, עם אבו מאזן בעצמו, ועם מישהו שמוגדר ראש המשרד לאינטראקציה עם ישראלים, שבעצם כל המהות שלו זה איך הרשות הפלסטינאית תשפיע על התודעה בישראל כדי לקדם את האג'נדות שלה. כל זה הם עושים באמצעות פעילים ישראלים, אבל הבעיה שלהם שעולה איזושהי התמרמרות מפלסטינאים, שטוענים שהפעולה של לוחמים לשלום זה בעצם הגדרה של נורמליזציה עם ישראל. נורמליזציה, הם קוראים לזה תטביע, זה בעצם איזשהו מושג שאנחנו קוראים לו, יכולים לקרוא לו דו-קיום. זה אומר סחר משותף, קשרים עם ישראלים, והם מבקשים, פונים לאבו מאזן בפגישה ישירה, ומבקשים ממנו בעצם שיוציא מכתב רשמי של הרשות הפלסטינית, שבמכתב הזה יהיה כתוב, ארגון לוחמים לשלום לא מבצע פעולות נורמליזציה עם ישראל. עכשיו, זה נראה לי קצת מוזר, אם כל המהות של הארגון הזה זה יצירת קידום שלום, אז איפה בדיוק הבעיה פה עם נורמליזציה עם ישראל? ותגיד, כל החומרים האלה שאתם אוספים, אתם מביאים את זה למישהו? מישהו קורא את זה? מישהו מהממשלה? מישהו מהאיחוד האירופי? לאן כל החומרים האלה הולכים? אז בעצם זה מחקר שעומד להתפרסם בימים הקרובים. גם יצאה כתבה מאוד גדולה במקור ראשון ובוויינט על חלק מהדברים שעלו. כן, אפשר לראות על המסך עכשיו חלק מההתכתבויות, כן? כן, ואנחנו פותחים פה בהליכים פליליים. בעצם אם יש קשר עם בן אדם שהוא קצין, בכיר, במנגנון מודיעין זר, וכל המהות שלו זה להפעיל סוכנים ישראלים, אז המדינה צריכה לפעול. זאת אומרת, אם היה קצין של הקגב
שנפגש פה עם אנשים ומקים ארגון, או לחלופין אפילו של ה-CIA. כן. המדינה מן הסתם הייתה מונעת את זה. אתם אגב שיתפתם בזה את, את גלעד ארדן, את השר לעניינים, למשרד לעניינים אסטרטגיים? יש לנו זרוע משפטית, אנחנו פועלים קודם כל בדרכים המשפטיות, ולצערי אני יכול להגיד שלא זוכים כל כך למענה. כאילו יש איזשהו סוג של חסינות לאותם ארגונים. אם כל אזרח אחר במדינת ישראל היה נפגש עם קצין באותם ארגוני ביון, ומקים מערך כזה שפועל בארץ, לעשות כל פעולה, מיד הוא היה נעצר, נחקר, הפעילות הזאת הייתה מופסקת. כן, כי המשרד של גלעד ארדן חרט על דגלו בעצם מאבק בארגונים כאלה ואחרים שקוראים לחרמות, אז כשהדבר הזה קורה בחסות האיחוד האירופי ושלל ממשלות אירופה, זה מכיס, זה פשוט מכיס. נכון. פה אני חושב שהגורם שאמור להיות אמון על הסוגיה הזאת זה יותר שירות הביטחון הכללי, כיוון שמדובר פה ממש בארגוני ביון מקבילים. אבל משום מה, לא השירות ולא המשטרה ולא אף אחד רוצים לעסוק בזה. זה כמו איזה תפוח אדמה לוהט. כן. זה פעם אחת בהיבטים הפליליים. פעם שנייה יש פה גם את ההיבטים המוסריים. הארגונים האלה, בעיקר לוחמים לשלום, פונים לציבור הישראלי, אם זה בטקס האלטרנטיבי שלהם, שבו הם משווים בין מחבלים לבין חיילים צהל, או כן. נפגעי טרור. בעצם מבחינתי זה השוואה בין הרוצחים לנרצחים. ופעם שנייה יש להם פעילות מאוד מאוד ענפה בתוך מכינות קדם צבאיות. כן. מכינים אותם כביכול לסכסוך. וואו. עכשיו, אם אנחנו מבינים את הקונטקסט הכללי, שבעצם מדובר פה על ארגון שפועל מטעם הרשות הפלסטינית, והוא מקבל גישה לחיילים לפני גיוס, בשביל לקדם את האג'נדות שמוכתבות בצורה מאוד מאוד ברורה על ידי הרשות הפלסטינית, עובד פה, קורה פה משהו, הונאה מאוד מאוד גדולה שחייבת להיפסק. כן, אין לתאר, וישר כוח על התחקיר החשוב הזה, תמשיכו עם העבודה הברוכה, גלעד אח, ארגון עד כאן, תודה רבה. תודה ליטל. עכשיו אנחנו עם אנטישמיות באמסטרדם, מסעדת קרמל, הכשרה שבבעלות של ישראלי לשעבר, חוותה מתקפה אנטישמית וחלונותיה נופצו בפעם השנייה. שלום לסמי ברון, הבעלים של מסעדת קרמל באמסטרדם. ערב טוב. ספר לנו מה קרה בעצם. פעם ראשונה זה היה לפני שנה וחצי בערך, ומאז זה קרה עוד ארבע פעמים, וביום שישי זה היה הפעם השישית כבר. אני בארץ, אבל הבן התקשר שהמשטרה התקשרה שהגיעו, הגיע מישהו שבר את החלונות. כן, כשאנחנו רואים עכשיו על המסך בעצם את הוידאו מהתקיפה הקודמת. מעט כן, כן. אז אבל בעצם ניפצו לכם שוב את החלונות ואתם יודעים מי עשה את זה הפעם? אותו בחור שעשה את זה לפני שנה וחצי. במי מדובר? בבחור שהוא טוען שהוא פלסטיני, אבל הוא ביקש מקלט מדיני בהולנד והוא סורי במקור. ומה עשו לו אז? כלומר, מה העונש שהוא קיבל על ה... אז מה שהוא קיבל אז היה 48 ימי מחבוש, שהוא ישב 52 פוררסט לפני משפט כאילו, אז ו-500 אירו קנס. זה הכל? זה העונש שמקבלים על מתקפה אנטישמית על מסעדה? כן, זה כשיש בית משפט שמאלני. וואו, ואיך זה גורם לך להרגיש בתור מי שגר שם, חי שם, מנהל שם עסק? עסקים. מאיזה בחינה? מהבחינה ש... אני לא פוחד. אתה לא מפחד? ממש לא. אני היחידי באירופה עם דגל ישראל בחוץ. הפעם ביום שישי כשהוא היה, הוא שבר את החלון, הדגל היה על החלון, הוא משך אותו החוצה, ניסה לשרוף אותו, ולא הצליח מכיוון שזה מפוליאסטר, ופוליאסטר לא נשרף. ועכשיו בעצם הוא שוב נעצר? מה קורה עם התוקף? כן, מכיוון שזה היה ביום שישי, ובשבת ראשון הם לא עובדים שם, אז נשמע מה קורה רק ביום שני. וואו, ואתה מרגיש עלייה באנטישמיות באמסטרדם בשנים האחרונות? תראה, האנטישמיות באירופה היום זה לא של המקומיים, זה של יותר של המוסלמים. אז איך אתה מרגיש כישראלי שגר שם? זה מעלה בך תהיות, ספקות, אולי לחזור לארץ? לחזור לארץ, יש לי כמה עסקים היום, בגיל שלי קשה לחזור לארץ, שאני אהיה בפנסיה אולי. אבל לפחד אני לא פוחד, ממש לא, ממש לא. אני היחידי באירופה עם דגל ישראל בחוץ של 2.5 על 1.5 מטר. יש לכם אגב איזשהו אופק לפתיחת המסעדות שם באמסטרדם בצל הקורונה? כי כאן בישראל לא ממש יודעים מתי נחזור לשגרה.
בראשון ליוני הם רוצים לפתוח, אבל גם כן בתנאים מסוימים, עד 30 איש במסעדה, שולחן כן, שולחן לא, זה בערך 1.5 מטר מרחק משולחן לשולחן, ועד 30 איש במסעדה. סמי ברון, הבעלים של מסעדת קרמל באמסטרדם, אנחנו נשלח לך מכאן חיזוק גדול וישר כוח על זה שאתה אומר שאתה לא מפחד ושהדברים האלה לא ירתיעו אותנו. נקווה שאותו תוקף יבוא על עונשו ויקבל עונש ראוי. תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. תודה רבה גם לכם. עכשיו אנחנו רוצים לעבור להלל ביטון רוזן, כתבנו, אתה נמצא ברחבת בית המשפט העליון, הלל? כן, אחר הצהריים טובים ליטל, אנחנו נמצאים כאן במחאה כנגד ההפיכה השיפוטית במרכאות, כך מכנים אותה המפגינים במקום. נמצאים ממש סמוך לבגץ ברקע דיווח על כך שבמוצאי שבת הקרוב הפגנת הימין בפתח תקווה בסמוך לביתו של היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט תתחדש, וכל זה קורה ברקע דיווחים שמתפרסמים ממש עכשיו בחדשות 0404 על ידי העיתונאי בועז גולן על כך שהוא פנה בעצם לראש אגף החקירות במשטרה בדרישה לבדוק באיזה עילה נסגר התיק כנגד הפקיד הצבאי הראשי לשעבר המשפטי לשעבר אביחי מנדלבליט, והמשטרה כרגע מסרבת להגיב לעניין. זאת ועוד, מה שבועז כעת חושף זה שלמעשה אין מספר לאותו תיק חקירה שבזמנו אביחי מנדלבליט נחקר, וגורם משפטי בכיר שמשוחח איתו טוען שלכאורה הדבר נעשה כדי למחוק איזשהו תיעוד שיוכל אחר כך להתחקות אחריו. הדברים האלה הם בהחלט חמורים, וכמובן נכון לשעה זאת משטרת ישראל מסרבת להגיב לחדשות 0404 לדברים. כמובן שאנחנו נמשיך ונעקוב, הדברים פה יצרו בהחלט איזושהי סערה בקרב המפגינים הנוכחים שמבטיחים שהדבר הזה רחוק מלהיות סיום בפרשת מנדלבליט אשכנזי, מה שידוע כפרשת הרפז בעבר. כמובן שהדברים יצרו איזושהי התלקחות לאחר שישי בערב באיילה חסון בחדשות 13, שם ציטטה דברים מתוך אותה חקירה שלמעשה ואותו תיאום גרסאות שלכאורה התבצע בין הפקיד הצבאי לשעבר לבין הרמטכ"ל לשעבר, כן, חיים מנדלבליט ואשכנזי בהתאמה. אנחנו כאן נמשיך לעקוב אחרי הדברים גם בדיגיטל וגם כמובן אצלכם על המסך. הדברים עושים רושם, רחוקים מלהסתיים כרגע. כן, הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה באותו הקשר עם התחקיר של קלמן ליבסקינד על ניגוד העניינים של שופטת נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. עכשיו אנחנו עם התחקיר החשוב של קלמן ליבסקינד במעריב, שחושף את אוסף ניגוד העניינים של נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות. קלמן ליבסקינד, עיתונאי מעריב, כאן 11, שלום, ערב טוב. אהלן ליטל, מה העניינים? בסדר, בסדר גמור, אז בואו נתחיל אולי מהסוף. השבוע מבקש עורך הדין מיכאל רביליו, פרקליטו של ראש הממשלה, להזכיר לשופטי העליון בדיון שנערך השבוע בנוגע להסכמות הליכוד וכחול לבן, שחלקם מצויים בניגוד עניינים, ביניהם השופטת חיות שחברה בוועדה לבחירת שופטים, ואתה מחליט לקחת את זה צעד אחד קדימה ובעצם להראות שורה של ניגוד עניינים. תראה, אני בעבר, לפני משהו כמו שנה, פרסמתי כמה דוגמאות לניגודי עניינים שבהם נמצאת או הייתה הנשיאה חיות. זה התחיל מסיפור של העוזרת המשפטית שלה לשעבר, שהשופטת חיות לא חשבה שיש בעיה כשהיא יושבת בוועדה לבחירת שופטים ומקדמת אותה לשופטת, כשלפני האירוע הזה 3 פעמים מועמדותה עלתה לפני שהשופטת חיות נבחרה, והיא לא הצליחה לעבור את הוועדה. השופטת חיות לא חשבה שיש בעיה עם העניין הזה. השופטת חיות לא חשבה שיש בעיה כשהיא יושבת בדין ומפנה בעלי דין להליך גישור אצל חברה טובה שלה, שמרוויחה כסף, הרבה כסף מהסיפור הזה. שופטת חיות לא חשבה שיש בעיה כשהיא יושבת בדין וחברה טובה שלה, שהיא שופטת בחוזית, אז הייתה, היום היא בעליון,
שופטת ענת ברון, שהן חברות טובות וקרובות, וכך מצהירות על עצמן, היא לא חשבה שיש בעיה כשהיא יושבת בעליון ודנה בירורים על החלטות של החברה שלה. אבל כל זה פרסמנו בעבר. השבת הלכנו צעד אחד קדימה לסיפור אחר ובגובה אחר, בעיניי לפחות לגמרי. והסיפור הוא כזה, תראי, שופט לא יכול לעסוק בתיקים של מישהו שהוא מכיר או שיש לו היכרות קרובה כזו או אחרת. איתו יש לכל שופט מה שנקרא רשימת מניעויות, רשימה שהיא לפי הצהרה של השופט עצמו שבא לבית המשפט ואומר, האיש הזה והאישה הזו ועורך את הדין ההוא, אני קרוב אליהם מסיבה כזו או אחרת ואני לא יכול לטפל בעניינים שלהם. ברשימה של הנשיאה חיות מופיע בין השאר הרבה מאוד שנים בעלה, עורך הדין דוד חיות, שהוא מייצג עשרות שנים שורה ארוכה של חברות ביטוח, וגם חברות הביטוח עצמן מופיעות ברשימה שלה, כלומר היא לא יכולה לטפל בהן. כלומר היא ישבה בתיקים של חברות שבהן מתפרנס בעלה כמייצג. והנה מסתבר שבשורה של מקרים אסתר חיות ישבה בדין ועסקה בעניינן של חברות שבעלה מייצג אותן, כלומר חברות שמפרנסות אותו ומטבע הדברים גם אותה. לגבי כל המקרים ששאלתי אותה עליהם ונתתי לה 10 דוגמאות כאלה מהעבר, היא כתבה לי שזה היה מזמן והיא לא זוכרת להגיד למה היא ישבה או למה היא החליטה לשבת בדין דווקא בתיקים האלה. בחלק מהמקרים אגב מדובר בתיקים שהיא יושבת בדין ופוסקת מה שפוסקת, וחודשיים אחר כך או בחלק מהמקרים יותר בעלה מגיע לבית המשפט בתיקים שלו ומשתמש בתקדימים ובאמירות של אשתו מפסק הדין הקודם כדי לשמש לו כטיעונים בהליכים שלו. יש סיפור מעניין של דיון בהרכב מורחב של 7 שופטים בבית המשפט העליון, שתי חברות ביטוח, ערת ואבנר, מנהלות תיק מול הביטוח הלאומי, בהרכב מורחב, 7 שופטים, נקבעת שם הלכה עקרונית, 6 שופטים פוסקים בתיק הזה לטובת הביטוח הלאומי, שופטת אחת בלבד, אסתר חיות, פוסקת בדעת מיעוט בעד חברות הביטוח, אבנר וערת, כשממש באותם ימים בעלה מייצג את חברת אבנר. וואו. זה הסיפור. וואו. אז בעצם התגובה הכללית שאתה מקבל מצידה של אסתר חיות? במקרה הזה טענה אסתר חיות, כל אחד ישפוט את איכות התגובה הזו, אמרה כן, נכון שאבנר הייתה חלק מההליך הזה, אבל היא לא הייתה המבטחת הראשית. התביעה היותר גדולה הייתה נגד ערת ולא נגד אבנר. אני לא יודע, קחי את התגובה הזו לאן שאת רוצה, בשורה התחתונה, עם השורה הזו תחתונה אי אפשר להתווכח. איתנה בעניינה של חברת ביטוח, שבעלה ייצג אותה באותה עת. וואו, תשמע קלמן, ניגודי עניינים מטרידים מאוד, ואין לי ספק שהדבר הזה צריך להקות גלים ולפתוח מהדורות. אם אתה שואל אותי, קלמן ליבסקינד, מעריב, כאן 11, תודה רבה לך על השיחה הזאת, תודה. תודה, תודה רבה, תודה. אנחנו עוברים לעניין הבא. מאז התפרצות הקורונה נאסרה כניסת יהודים לתפילה בשטח הר הבית. במקביל, כניסתם של מתפללים מוסלמים לא נאסרה. נמצאת איתנו עכשיו אופיר דיין, סטודנטית בארגון סטודנטים למען הר הבית מניו יורק. אופיר, שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. כן, אז ספרי לנו איפה כל העניין הזה עומד עכשיו. עדיין אסורה כניסה ליהודים להר הבית? נכון, לצערנו זה היום ה-49 בו יהודים נמנעים מלהיכנס למקום קודשם, בעוד שגוף זר, הוואקף הירדני, מורשה להיכנס, לעתים גם נתפס מכניס אנשים שהם לא בדיוק אנשים שמועסקים בוואקף. בכל זאת, למרות שבתחילת מגפת הקורונה הם קיימו שם תפילות המוניות בניגוד להנחיות, אין שום ענישה, לפחות לא מספקת, ומי שבסוף נענש על כל הסיפור הזה, זה היהודים, העולים היהודים, ולא המבקרים הערבים, שזה כבר נהיה באמת רגל של הממשלה שלנו לצערי, ושל משטרת ישראל כזרוע הביצוע שלה, שכל פעם שצריך לקבל החלטה על מי לאסור כניסה. כשאני באמת חייבת לשאול אותך, כי הוגשה עתירה של אנשי הר הבית לבית המשפט העליון, והשופטת דפנה ברק ארז הורתה למדינה בשבוע שעבר להגיב לעתירה ולקיים
איזשהו, לקיים את ההסכם המדיני בין ירדן לישראל, באשר לסגירת הר הבית ליהודים בתקופת הקורונה. אז אני חושבת שהעתירה הזאת זה משהו ששווה להתעכב עליו, זו עתירה מאוד מעניינת, ובעצם השופטת מורה למדינה לפרט האם קיים הסכם בין מדינת ישראל לממלכת ירדן, שבהסכם הזה החליטו שכניסת יהודים להר הבית בתקופת הקורונה או בכלל תוגבל או תיאסר. אם מדינת ישראל הלכה מאחורי הגב וסיכמה הסכם כל כך הרי גורל עם ממלכת ירדן על הנושא שהוא אולי הנושא השנוי במחלוקת ביותר במזרח התיכון, הר הבית, זו לא פחות משערוריה שצריכה לפתוח מהדורות, אם כבר דיברנו על זה באייטם הקודם עם קלמן. זה משהו שמדינת ישראל, אם ממשלת ישראל הלכה ומאחורי גב האזרחים שלה הגיעה לסיכומים שונים ומשונים עם ממלכת ירדן, על הנושא החשוב והרגיש ביותר במדינת ישראל ובירושלים, זה משהו שחייבים לדבר עליו. כן, וחבל שאין לנו יותר זמן להרחיב ולדבר על זה בעריכות, אבל כמו שאמרת, כל הדבר הזה נעשה בחסות הממשלה ובחסות ממשלת ימין, וחבל. אני רק רוצה אם אפשר משפט אחד בנושא. כן. קבוצות של עולים יהודים להר הבית נמצאות רק בשטח הפתוח, אסור להם להיכנס למבנים שנמצאים בהר הבית. גם ככה הר הבית הוא מקום עצום, והם נראים כמו עיזים על ידי השוטרים. אין שום בעיה להעלות קבוצות יהודים להר הבית תחת הגבלות משרד הבריאות, ופשוט מדינת ישראל וממשלת ישראל ומשטרת ישראל בוחרים בדרך הקלה ומונעים במקום לאפשר, וזו שערוריה. כן, אופיר דיין, סטודנטים למען הר הבית, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. תודה, איתך. אנחנו סיימנו מיד אחרינו, שמעון ריקלין שלנו, המשך צפייה נעימה ולהתראות.